נכון. שהוא יצר איזושהי נפרדות בינו לבין אלוהים. אני חושבת שמשה רבנו היה מדריך מאוד מאוד מוכני בתקופה שלו. נכון. אם הוא היה קיים, לצורך העניין. לצורך הסיפור. כן, לצורך הסיפור. אז תסביר איפה הבעיה כמשה רבנו בעצם. משה רבנו הוא לא בעיה. הבעיה היא שמשה רבנו, קודם כל, כשאנחנו מדברים על משה, זה לא עניין במשה. זאת אומרת, כולם אתאיסטים לצורך העניין. גם אני עכשיו אני אתאיסט. למה אני אתאיסט? כי כל מחשבה היא אתאיסטיות. כל דבר שאתה חושב עליו, נגיד שאתה אומר את המילה יד, אתה בעצם אתאיסט. למה? כי כאשר אמרת את המילה יד, אתה בעצם חשבת על משהו מצומצם. לא חשבת על האלוהות. האלוהות זה בלתי מצומצם. כל דבר שאתה חושב עליו, זה בעצם סוג של כפירה, זה סוג של צמצום. כי על אלוהים אי אפשר לחשוב. אז אם אתה חושב על משהו, אתה בעצם אתאיסט. כשאתה אומר את המילה אני, אתה אתאיסט. כי יש אני ולא אני, אז אתה בעצם חשבת על משהו שהוא נפרד. הבנו, זאת אומרת, זה לא רק שמשה אתאיסט, כולם אתאיסטים לצורך העניין. בזכות האתאיסטים קיים העולם. כי אם לא היינו יכולים לחוות את הצמצום של אלוהים, אז לא היה עולם. כי היה רק אחד, לא היה עולם. אחד, לא היה נפרדות, לא היה אני ולא אני. עכשיו, משה, כמו רבים וטובים אחרים, חיפש את אלוהים, חיפש את האמת, חיפש את הטוב. חיפש, בסדר, אז הביא מה שנראה לו בראש, תביא, סבבה. ורבי נחמן רמז על זה, רבי נחמן רמז על הנושא הזה, כי רבי נחמן אמר שמה שנקרא אצל האדם תורת השם, זה רק על שם המושאל. כי מחמת שנסתר ממנו תורת השם, לכן הוא קורא לזה תורת השם. רבי נחמן אומר, תדע לך, מה שאתה קורא לזה תורת השם, זה רק אתה לא יודע מה אלוהים רוצה, אז אתה קורא לזה תורת השם. אבל אם היית יודע מה אלוהים רוצה, לא היית מלבל את המוח שהדבר המטופש שזה שלך זה מה שהשם רוצה. אתה באמת חושב שזה מה שאלוהים רוצה ממך. עכשיו, אחד הדברים הכי, זה קיבל תשובה לגבי משה. עכשיו משה חיפש, כמו רבים וטובים אחרים, ניסה. עכשיו, למה משה נגיד היה אתאיסט? כי משה אמר לאלוהים, הודיעני נא את דרכך. וחזלנו, דהיינו, טיפשנו זיכרונם לברכה, פרשו שמה זה נקרא, הודיעני נא את דרכך. שהוא אמר לאלוהים, למה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? זאת אומרת, משה היה אתאיסט. למה? כי הוא חשב שאלוהים הוא עבריין. מה זאת אומרת? מה זה עבריין? עבריין זה אחד ש... מפר את החוק, נכון? עכשיו, מישהו שעושה לצדיקים רע ולרשעים טוב, הוא עבריין. עכשיו, משה חשב שאלוהים עבריין, אמר לאלוהים, סליחה, למה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? עכשיו, מי שואל את אלוהים למה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? רק בן אדם שהוא אתאיסט. כי אם משה היה לו, אם משה היה רואה את אלוהים האמיתי, והיה יודע איך עובד העולם, והיה מבין שהכל טוב, ושהמשפט הוא משפט אמת, והמשפט הוא משפט צדק, אז לא היו שאלות על אלוהים, הודיעני נא את דרכך. אני רוצה לדעת למה אתה עושה לצדיקים רע ולרשעים טוב. הוא היה יודע שהצדיקים זה אלה שטוב להם, והרשעים זה אלה שרע להם. הדבר הפשוט יותר, למה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? לא, צדק זה מי שטוב לו, רשע זה מי שרע לו. למה לסבך ולהתחיל להסתבך? כי צדיק בן צדיק, צדיק בן רשע, אבא שלו צדיק בגלגול הקודם, בגלגול הבא, כל מיני חרטות. כן, למה? תכלס, טוב לך אתה צדיק, חל לך אתה רשע, זה הכל, מה, למה לסבך את העניין? עכשיו, ורבי נחמן מסביר שמי שיהיה מספיק חכם, הוא יזכה לדעת את מה שמשה לא זכה לדעת. עכשיו, שאנשים קשה להם להבין את זה, אבל רבי נחמן כותב בפירוש, שמי שיעשה את מה שרבי נחמן אמר שם, שרבי נחמן אומר, בן אדם צריך לאהוב את אלוהים באהבה מוחלטת, אינסופית וכו' וכו' וכו', ורבי נחמן שם גם הדגיש את הנושא של השכל. שרבי נחמן אומר, אתה צריך לאהוב את אלוהים נגד השכל. אם אתה תאהב את האמת נגד את האמת, כי אלוהים הוא האמת, הוא המחויב, אם אתה תאהב את האמת גם נגד השכל, נגד השכל שלך, אז יגלו לך, אז אתה בעצם תבין שצדיק זה מי שטוב לו, ורשע זה מי שרע לו, שאת זה משה לא ידע. ולכן משה חיפש וחיפש וחיפש, ובעד עצם היום הזה אנחנו סובלים. עכשיו, למה אנחנו סובלים? לא אנחנו, אני לשמחתי לא סובל. אבל למה היהודים סובלים עד היום? כי הם לא מחפשים. כי משה לפחות חיפש. הוא עלה להר, עשה מדיטציה 40 יום, ואמר, או, אחרי 40 יום הגעתי למסקנה, אסור לך לרצוח. בסדר, לקח לו 40 יום להבין, לא לרצוח. בסדר, זה גם משהו. כי בתקופה ההיא, אנשים באמת היו רוצחים, אונסים, גונבים. אז הוא אמר, טוב, חשב, מה נגיד להם? 40 יום היה לו זמן בהר לחשוב. גם אמרו שהוא לא אכל. בסדר, יכול להיות שעל העץ איזה הר, היה על העץ, היה איזה הר, איזה עץ שזיפים, על ההר, סליחה, על ההר היה איזה עץ שזיפים. למה משה אמר להם, אל תבואו איתי להר? כי אם הם היו באים איתו להר, הם היו רואים שהוא אוכל שם מהזה, יכול להיות שהוא גם השאיר עצמו אוכל מלפני כן.
לכן אמר, לא, לא, אתם תשארו פה, אתם תשארו פה, רק אני אעלה לדבר עם אלוהים. אני בשושו שילחש לי באוזן, ואתם לא תדעו. עכשיו שהוא ירד, אמר, מה, אתם לא יודעים שם מה לאכול? אני 40 יום דיברתי עם אלוהים. עכשיו, דיבר איתו עם 40 יום, ובסוף הגיע למסקנות, לא תרצח, לא זה. זה השכל שלו, זה מה שהוא הביא. עכשיו, אבל היהודים סובלים, למה? כי הם ממשיכים ללכת אחריו בלי לבדוק. רבי נחמן, לדוגמה, אמר, אינו דומה השומע תורה מפי הצדיק לשומע מפי מי ששמע לקורא בספר. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך, מישהו ששומע את דברי התורה ישר מהצדיק, או שהוא שומע את זה, ומישהו ששמע את זה ממנו, או שהוא קורא את זה בספר שלו, זה לא אותו דבר. כי אתה צריך ללכת לצדיק ולשמוע ממנו באוזניים שלך. מה רבי נחמן רמז? רבי נחמן רמז, תקשיבו, תפסיקו לסמוך על משה שהוא שמע מאלוהים. לכו תשמעו אתם. מה אני אומר? טוב, אני סומך על משה שהוא שמע מאלוהים. עכשיו, האבסורד פה יותר גדול, כי הדתיים בכלל לא שמעו מאלוהים. הוא שמע מאבא שלו, ששמע מאבא שלו, ששמע מאבא שלו, ששמע מסבתא שלו, ששמע מדוד שלו, ששמע מאיזה רבי, ששמע מאיזה מישהו, ששמע מאיזה מישהו, שפעם היה קבוצת עבדים שלא ידעו לקרוא ולכתוב, שראו על ההר איזה ברקים וקולות, והם שמעו עם אלוהים, שאמר למשה, משהו שאמר, כאילו כמה מטומטם צריך הבן אדם כדי לא לחפש את האמת. הם בטוחים שזה האמת. לך תברר, תבדוק אתה, תגיד לאלוהים, אני רוצה לבדוק. מה אתה? משה אמר. מה אתה משה אמר? תבדוק, מה יש לך עם משה? גם אם אלוהים אומר לך משהו, מה אתה מאמין לו? אולי הוא רוצה לדפוק אותך. אולי הוא עושה לך ניסיון. כמו לדוגמה אברהם. אברהם, עכשיו זה ראש השנה. היהודים מבקשים מאלוהים, תשמור עלינו בזכות אברהם, שהיה מוכן להקריב את הבן שלו לאלוהים. עכשיו זה האבסורד הכי גדול. למה? למה זה האבסורד הכי גדול? כי זה כמו להגיד לאלוהים, תרחם עליי בזכות אחד שרצה לרצוח את הבן שלו. אם עכשיו היו מספרים על מישהו שהיה לו בן יחיד, שעוד בגיל 100 שנה הביא אותו ורצה לרצוח אותו, מה אומרים? אומרים, הבן אדם הזה מטורף. לא, אבל אברהם שרצה לרצוח את הבן שלו, זה הגיוני לגמרי. עכשיו, אברהם לא היה בחור נחמד כל כך. למרות שרצים לו הרבה קרדיטים, הוא לא היה בחור נחמד. למה? כי הוא היה אבא שמתעלל בילדים שלו. נגיד, הוא זרק את ישמעאל למות במדבר בצמא. גם שם הוא אמר שזה אלוהים אמר לו. ברור, אלוהים אמר לי, אלוהים אמר לי, נכון, אלוהים. אלוהים אמר לך לזרוק את ישמעאל ולתת לו למות בצמא במדבר. נכון, שלחתי קנקן מים למדבר, תודה רבה באמת, אבל נתת לו למות במדבר בצמא. הבן שלך יצחק, אתה מנסה לרצוח אותו בשביל שאלוהים אמר לך. אולי אלוהים מנסה אותך. עכשיו, אברהם היה טיפש, כי ברגע שאלוהים אמר לך לרצוח את הבן שלך, אולי אלוהים רוצה לבדוק אותך אם אתה תהיה טיפש ותחשוב שאתה צריך לרצוח את הבן שלך או להתגבר. רגע, אולי אלוהים בכלל רוצה שאתה תציע את עצמך כתחליף. אם אברהם היה בחור רציני, אמר, רגע, אני מוכן להקריב את עצמי תמורת הבן שלי. אבל לא, טוב, אין מה לעשות. אלוהים אמר, לרצוח אותך, בוא נרצח אותך, סליחה, תרצח את עצמך, מה אתה רוצה מישהו אחר? אבל היהודים, בגלל שהמוח שלהם מעוות, אז הם אומרים לאלוהים, תציל אותנו בזכות בן אדם שניסה לרצוח את הבן שלו. זה חבורת קרימינלים, לאורך כל הדורות זה הקרימינלים. הבנים של יהודה, אחד מהצדיקים הגדולים, השבטים, הלך לזונות. יש בתורה, הלך לזונה. כן, אבל זה היה לשם שמיים להביא ילדים, נכון. יפה מאוד. שני הצדיקים הכי גדולים, אדם הראשון שפגש את אלוהים פנים אל פנים, יומיים אחרי שהוא פגש, מה זה יומיים? שעתיים אחרי שהוא פגש את אלוהים, שאלוהים ברא אותו, כבר חטא על נגד רצונו של אלוהים. תקלטי, איזה אבסורד זה. אדם ראה את אלוהים, אלוהים דיבר איתו, אמר לו, אני בראתי אותך, והוא אחרי שלוש שניות הוא כבר בוגד באלוהים. היהודים שקיבלו את התורה, משה הלך להר, איחר ב-24 שעות, כבר עשו פסל זהב. זה הגיוני שבן אדם יפגוש את אלוהים, ושמשה יאחר ב-24 שעות, ואתה כבר רץ כל כך מהר לעשות עגל? כל כך מהר, לא יכולת לחכות קצת? מה אתה צריך עגל? פגשת את אלוהים שלשום. עכשיו, כשמישהו עושה עגל זהב, והוא אומר לו, אלה אלוהיך ישראל, אז אני מאמין לו. מאמין לו שאלה אלוהיך ישראל, אבל אז אני מבין שגם האלוהים שהוא דיבר עליו קודם היה לו יותר מאשר עגל. כי אם הם באמת חוו אלוהים אחר, אז מה שייך להגיד על חתיכת זהב שזה עגל? שזה אלוהים. אבל אם אתה לוקח פסל ואתה אומר שהוא אלוהים, אז איך אומרים, יצא המרצע מן השק. אז כנראה שגם לפני כן האלוהים הקודם שדיברת עליו, גם הוא היה איזה מופע זיקוקי דינור בשמיים או משהו. יכול להיות. עכשיו, הנושא, מה שבעצם אני מחדד פה, שהיהודים צריכים ללכת ישירות לבדוק מה האמת, להפסיק לסמוך, סמוך על סמוך. וגם אלוהים אומר לך משהו, אל תאמין לו. כי למה אלוהים לדוגמה נתן את התורה? למה הוא נתן את התורה? אלוהים נתן את התורה, אבל למה הוא נתן את התורה? כדי לתת ניסיון לבן אדם. לבדוק, האם תהיה טיפש
לחשוב שהוא באמת רוצה שתשמור את התורה, ואז אתה תחטוף על זה עונש. מה העונש של מי ששומר את התורה? מה העונש שלו? איזה עונש הוא מקבל? שהוא שומר את התורה, זה העונש שלו. הוא מסכן, הוא באמת חושב שזה מותר וזה אסור. מה עשיתי? עשיתי ככה, עשיתי ככה. דיברתי לשון הרע או לא דיברתי לשון הרע? הוצאתי את התולעת או לא הוצאתי את התולעת מהחסה? זה הבן המסכן, עכשיו הוא דפק לעצמו את החיים. כי הוא כסיל, במקום לקלוט שאלוהים עושה פה קטע לנסות אותך, לראות אם תהיה חכם ותגיד, רגע, הרי לא יכול להיות הרי שהוא טיפש אלוהים והוא יעשה לי טוב רק אם. הרי אלוהים עושה טוב תמיד, מה שאנחנו נגיד, הוא יעשה לי טוב רק אם. אבל אם אתה לא, עכשיו אם אתה מספיק טיפש כדי לחשוב שאלוהים יכול לדפוק אותך אם אתה לא תעשה את המצוות, אז זה העונה שלך, שתמשיך לעשות את המצוות. הבנו את העניין? אז בעצם הוא אומר אותה בגדול, אם אני הבנתי לכם. גם בקטן רחיב נפרט, כי זה טעויות שכבר 3,000 שנה אנשים טועים בהם, צריך להסביר אותם עד שיצא השן לבן. שבעצם אין להסתפק בידע מיד שנייה. אין פה מה להאמין או להבין, יש לדעת. לא רק שאין להסתפק בידע מיד שנייה, גם אין להסתפק בידע מיד ראשונה. גם אם את יודעת, תבררי את זה. מי אמר שהשכל שלך נכון? עד שהאדם יגיע לידיעת המחויב. ידיעת המחויב פירושו שאתה יודע משהו מסוים, שאתה לא יכול לשאול מי אמר שהוא נכון. שאתה לא יכול לשאול, לא שיש לך תשובה, כי הדתיים החוכמולוגיים יש להם תשובות לכל דבר. אבל הם לא קולטים שאם יש להם תשובה לכל דבר, אז הם עוד להגיעו לאמת, כי עדיין יש שאלה. כי אתה עדיין נשען על השכל שלך. גם אם השכל שלך צודק, אבל אתה עדיין נשען על השכל. כל שכן, זה כמו שהיום מישהו שאל אותי על איזו הרצאה של איזה רבי אחד, שהוא סטלבטן גדול. הוא כל דבר מכסח את ה... וכולם עודים או לא עודים. הוא מדבר, יש הרבה סטלבטנים, אבל... אני אומר בכלל, שאל אותי, מה אתה אומר על ה... על מה שהרבי הזה אמר? עכשיו, הוא מקשקש מלא קשקושים לוגיים, אבל גם אם הלוגיקה שלו נכונה, עדיין, כל האלוהים שלו הוא מבוסס על חתיכת שכל. אז אלוהים שמבוסס על חתיכת שכל, זה לא נראה אלוהים רציני. צריך למצוא, בן אדם צריך למצוא דרך להגיע למסקנה בצורה שאינה תלויה ביכולת תפיסה הסובייקטיבית שלו. וכאשר אדם מגיע לתפיסה שהיא לא סובייקטיבית, אז הוא באמת יודע שהוא יודע את האמת. זה הרעיון. וכל זמן שיש שאלה אם אתה יודע את האמת, אז אתה עוד לא יודע את האמת. מנו?